אוקיי, אנחנו נמצאים עכשיו ביום ראשון בלילה, יומיים לפני הבחירות של ארצות הברית, דונלד טראמפ או קמאלה. פתחתי 5 חומשי תורה, גם הרב מריליהו עשה הרצאה מלאה על זה, שאתה יכול לפתוח, לשאול שאלה, את הקדוש ברוך הוא, והשם עונה דרך התורה הקדושה. ואז המילים בצד ימין, הראשונות שהעיניים שלך הולכות עליהן, זה התשובה מהקדוש ברוך הוא. פתחתי, כמובן שמתי את היד, אמרתי, השם יתברך, האם דונלד טראמפ ייבחר לנשיאות ארצות הברית? פתחתי וענה לי את התשובה הזאת. חלף עבודתם אשר הם עובדים. מה זה חלף? להחליף. וגם פה זה תחת עבודתם אשר הם עובדים. אז אם זה חלף מלשון החלפה, זה אשר הם עובדים, הדמוקרטים מחליפים אותם. אם זה החלפה, שזה כביכול דונלד טראמפ ייבחר. וחלף עבודתם, אם זה תחת עבודתם אשר הם עובדים, זה הכוונה לדונלד טראמפ, שפה מדובר על הלוויים, שהם יהיו תחת עבודתם. אז זאת אומרת שדונלד טראמפ, המאמצים שלו יעשו פירות ויבחרו. בסוף פרשת קורח, עמוד 426 בדפוס של למען שמו באהבה.